שדו בנו, בורק אין מידם. והם רק אחד מבזה את השני. תראה אותם מדברים לשון הרע, כל אחד להשמיץ ולהכפיש. זאת אומרת, מי, תדע, רבן יונה אומר, אם אתה רוצה לדעת מהו האדם, אם הוא מגנה אחרים, הוא גם מגונה. אבל אם הוא משבח, זה אדם חשוב. ואיש לפי מהללו, מה הוא מדבר? מה תמיד הסגנון שלו? אלה, אוי ואבוי לנו, אנחנו נשב בידם 4 שנים או 5 שנים, חס ושלום, יום אחד לא נהיה תחת ידם. המחכים שבוע המשיח יום קודם ויגאל אותנו. אלה, יש להם איזה אידיאולוגיה? איזה אידיאולוגיה? לאף אחד אין שום אידיאולוגיה. הכל אינטרסים אישיים, הכל רייטינג, יש להם יועצים אמריקאים. לא מצאו רק את המתונפים שבאומות העולם. יש כמו אמריקאים שפלים היום, שרוטפי תאבות, בצע, ממון, כל הזמן אצלם זה מני, מני, מני. יש להם על 3 דברים אמריקה עומדת, על המני ועל המני ועל המני. אין להם דבר אחר. ויש להם אחרי זה עריות, כל הזמן שטופים בזימה. זה אמריקאים. אלה יהיו היועצים של עם ישראל, חס ושלום, עליהם יפשק כל דבר, אוי ואבוי. צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שיהיה כבר ישועה. זה אומר, הן אל יסגיב בכוחו, הן יש רק אחד שהוא יכול להושיע. הוא מעדה מלכין ומהקה מלכין, כך אמר דניאל. מי מכריז מי יהיה ראש ממשלה? רק קדוש ברוך הוא. מי מפיל ראשי ממשלות? הקדוש ברוך הוא. הוא מעדה מלכין והוא מהקה מלכין.